קודם נגיד שלום לשי מזרחי, כתב הטכנולוגיה שלנו. היי דנה. אתה מביא לנו היום את הגאדג'ט הכי חם בשוק, מחשב עם מקלדת שנעלמת והופכת להיות משטח כן, ציור. כן, היוגה בוק בעצם של חברת לנובו, זה מחשב נייד לכל דבר שמריץ או אנדרואיד או ווינדוס, מה שנחמד בו, שאת יודעת, אין יותר את המקלדת הפיזית, מה שאנחנו רגילים לתקתק עליה ולקבל את הפידבק. עכשיו יש לנו משטח חלק עם תאורה, ממש כמו המגע שאנחנו רגילים בסמארטפון שלנו. כמה זה עולה? להערכתך זה יצליח? כי אנחנו הרי רגילים למקשים. המחירים נעים, יש ב-2,500 שקלים או ב-2,800, תלוי, או אם זה אנדרואיד או ווינדוס בהתאמה. אם זה יצליח, שאלה טובה, הוא מדליק, החזקתי אותו, הוא קל, דק מאוד, פחות מסנטימטר אפילו. אני חושב שהוא יהיה מאוד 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 מעניין, ונחכה ונראה. טוב, ועכשיו לנושא אחר, בפייסבוק מכניסים לנו עכשיו פיד של משחקים? כן, אז פייסבוק יצא בהודעה רשמית, וכרגע היא מכניסה לנו עוד אלמנט חדש לניוזפיד החדשות, משחקים שהולכים לצוץ לנו תוך כדי הגלילה עם העכבר, ניתן לשחק אחד עם השני, כל התוצאות של המשחק בעצם יועברו הלאה לחברים שלנו, הם יוכלו לעשות לייקים, להגיב, והנה יש לנו עוד סיבה בעצם למה לא לזוז מהפייסבוק ופשוט להישאר בו כל היום. כאילו שאנחנו זזים משם, ולנושא האחרון, אתמול נפרצו מיליוני חשבונות ג'ימייל, איך אפשר להיזהר מפריצה בפעם הבאה? כן, אז למעלה ממיליון מכשירים נפרצו, מתוכם יותר מ-57% באסיה. מה שצריך לעשות זה בעצם לגשת לטכנאי סלולר, שיאפס לנו את המכשיר כדי בעצם לנטרל את הפריצה, ו... כאן למטה יש לינק שניתן להיכנס אליו ופשוט להזין את כתובת המייל בביטחה, לא לדאוג, ונקבל בעצם תוצאה מחברת צ'ק פוינט הישראלית שתיתן לנו אינפורמציה האם המכשיר שלנו נפרץ או לא. ננסה את זה. תודה רבה, שי מזרחי. תודה. לילה טוב.